שלום וברכה. אופק שואל, למה נשים צריכות להתלבש בצניעות? אם חם להם, אז יש פה שתי שאלות. למה צריכות להתלבש בצניעות? ואם חם להם. אז אני אענה קודם כל על האם חם להם, למרות שבדרך כלל צריך להתחיל מההתחלה לסוף, פה אני אתחיל מהסוף. ברגע שאנחנו מצווים ללכת אחר ערך מסוים, דבר שאנחנו יודעים שזה תכלית והמטרה שבשבילה אנחנו באנו לעולם, כגון עניין של שמירת המצוות, שאנחנו יודעים שזה התכלית שבסופו של דבר בשבילה נשלחנו לעולם הזה, אז תנאים סביבתיים לא אמורים לגרוע מהערך שאותו אני אמור לקיים. גם מתי שמאוד מאוד לא נוח לי לא לבייש בן אדם אחר, אני עדיין מצווה על זה. גם מתי שאני ממש ממש נמצא כבר בחנות ובחרתי כבר את הבגד, אבל שכחתי את הארנק, זה עדיין לא מקנה לי את האפשרות לקחת ארנק של מישהו אחר ולשלם איתו. גם שלא נוח לי, אני צריך לקיים את המצוות. גם מתי שחם, צריך ללכת בצניעות. וגם מתי שלא נעים, זה לא פותר אותנו מהערך. אבל, מעבר לזה, למה אנשים הצטוו על צניעות? קודם כל, יש את על פי הפשט. על פי הפשט, בגלל שהאישה במהות שלה היא פנימית. ולכן, כל כבודה בת מלך פנימה. זה מתבא לידי ביטוי בכל המהות הנשית, שבעצם האישה היא עקרת הבית, עקרת הבית הכוונה עיקרו של הבית. היא מאוד דואגת לענייני הבית והפנימיות, בעוד שהגבר בדרך כלל דואג יותר לענייני החוץ. לא שהיא פחות טובה בענייני החוץ ממנו, או שהוא פחות טוב ממנה בענייני הבית. זה גם. אבל בגלל שבמהות, שם הם דואגים יותר. גם מבחינה פיזית, הגבר הוא חיצוני והאישה היא פנימית. ולכן, במהות הרוחנית של האישה, היא מצווה לשמור על עצמה בפנימיות. ולכן, הגבר מצווה, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. בעוד שהאישה מצווה על צניעות. עכשיו, זה לא שהם חופפים אחד לשני. זה נכון שאם אישה הולכת בחוסר צניעות, אז גברים יכולים להיכשל בה. אבל זה לא הסיבה שבשבילה היא נצטווה על צניעות, כי היא מצווה על צניעות גם בבית שלה, גם במקום שאף אחד לא רואה אותה. כמובן, יש גדרים בתוך הבית ומחוץ לבית. בתוך הבית יכולה להתנהג יותר בחופשיות מאשר בחוץ לבית. אבל צניעות זה לא רק בגדים, זה לא רק לבוש. צניעות מתבא לידי ביטוי בהרבה דברים. בהרמת קול במקום ציבורי, בלדבר בצורה לא מכובדת, או לצחוק עם אנשים, או ליצור קרבה וקשר קרוב מדי עם אנשים שהם לא הבעל שלה, או לא אשתו, או גם זה דבר שקשור לצניעות. עניינים של שמירה על צניעות הפרט. לא לגלות סודות של אחרים. זה גם כן צניעות. גם דרך אגב, התורה מדברת על לשמור על הכבוד של השני. לשמור על הכבוד של השני גם כן מגדיר את הצניעות. רחל אימנו, התורה אומרת, הגמרא אומרת במסכת מגילה בדף י"ג, משום הצניעות שהייתה בה ברחל, זכתה להיות, שייצא ממנה בנימין. הצניעות שהייתה בה ברחל, איזה צניעות הייתה ברחל? ברחל הייתה צניעות גדולה. היא מסרה ללאה, אחותה, את הסימנים, בשביל שהיא לא תתבזה, בשביל שיעקב לא יבייש אותה. זו צניעות שהייתה, גם לזה קוראים חז"ל צניעות. לכן צניעות זה מושג מאוד שמבטא הרבה הרבה רובדים של פנימיות. סתם ככה בדרך אגב. יהלומים לא זרוקים בחוץ ברחוב כמו חול. יהלומים שומרים בתוך כספת. ככל שהדבר יותר שמור, יותר מכוסה, ככה הערך שלו יותר גבוה. בחורה שהולכת בחוסר צניעות, זאת אומרת, מבליטה את הגוף שלה בשביל שיחבדו אותה יותר, בשביל שיאהבו אותה יותר, בשביל להתחבב על אנשים יותר, על פי רוב זה פועל פעולה לא כל כך ישירה כזאת, אלא קצת הפוכה. ברגע שרואים אישה מכובדת, שמתלבשת בצורה מכובדת, מכבדת את עצמה, אז גם אחרים מכבדים אותה הרבה יותר. סתם ככה בדרך אגב. אני מאמין שאם נשאל את רוב הגברים בעולם, עם איזה אישה אתה היית מעדיף להתחתן? את הגברים. עם איזה אישה אתה היית מעדיף להתחתן? עם אותה אחת שהולכת בחוסר צניעות, או אותה אחת שהולכת בצניעות? אני מניח שהגבר יגיד, אני הייתי מעדיף להסתכל על האיש שהולכת בחוסר צניעות, אבל להתחתן עם זאת שהולכת בצניעות. אז לכן, זה ערך מאוד מאוד גדול, מאוד חשוב, שכדאי לשמור אותו גם מתי שקצת חם. תודה רבה.